גרי אברמוביץ', 1951-2024. נולד בכפר סבא. גרי היה מר ביטחון במדינת ישראל, בנם של משה ויפה, ניצולי שואה. אמרו עליו שהוא מלח הארץ, שהוא הצליח להוציא מתחת לידיו רקמות של חברויות וחיבורים שרק הוא היה מסוגל להוציא מאנשים רבים כל כך. גרי היה איש משפחה נפלא, נשוי לעופרה, אב לימית וחן הנהדרות, ואח לדבורה. בסל הרחב, גרי היה חייל ומפקד בסיירת חרוב, לוחם במלחמת יום כיפור, והשתתף בשחרור מוצב החרמון בהצלחה רבה. לאחר שחרורו מהצבא, גרי החל לנהל את אגודת הספורט, הפועל כפר סבא, והצליח להוביל את הספורט העממי והתחרותי בעיר להישגים חסרי תקדים. הגדיל את מספר ענפי הספורט באגודה ובעיר. כמו כן, הוביל את מועדון הכדורגל יחד עם יאיר לויטה לזכייה בשני גביעי המדינה בהדרכת המאמן שלמה שרף, ולאליפות המדינה בהדרכת המאמן דרור קשטן, זיכרונו לברכה, ואת מועדון הכדורעף לאליפויות ולגביעים. מאז סוף שנות ה-80 גרי פעל רבות למען כוחות הביטחון, כשסיפק לצה"ל כלים ביטחוניים מסווגים ביותר שהגנו על חיילי צה"ל ותושבי המדינה. בזכות כלים אלו, שלא ניתן לפרטם, ניצלו ועדיין ניצלים חייהם של כוחות הביטחון בכל הגזרות בהם הם פועלים, מצפון והדרום, יהודה ושומרון ומחוץ לגבולות המדינה. על פועליו הביטחוניים, מצילות החיים והחברתיים, ההסתדרות הכללית בישראל העניקה לגרי בחודש יוני 2024 את אות יקיר הזהב. בשל פעילותו ותרומתו יוצאת הדופן למען ביטחון מדינת ישראל, הוענקו לגרי תשבחות רבות ממשרד הביטחון, מלשכות אלופי צה"ל והשב"כ, ובימים אלו יוענק לרעייתו עופרה אות הוקרה מצה"ל על תרומתו האדירה של גרי במלחמת חרבות ברזל. לצד פעילותו הביטחונית, גרי, יחד עם רעייתו עופרה, שהייתה לצידו לאורך כ-30 שנות נישואים, הצליחו לנהל יחד במשך כ-15 שנים את מועדון הכדורעף, והקימו אקדמיה לכדורעף בהשתתפות כ-1,000 חניכים. בזכותם, מועדון הכדורעף הגיע להצלחה חסרת תקדים, כאשר בפרק זמן זה, המועדון ומחלקת הנוער זכו בעשרות אליפויות וגביעי המדינה, והקימו את בית הספר הגדול ביותר בארץ ומהגדולים באירופה. במקביל, גרי סייע לרעייתו להקים את פרויקט הדגל הממנט, שהפך למעצמה ארצית ולפדרציה עולמית כאחת, ומודל לחיקוי והערכה בכל העולם. גרי הקים הן אימפריה ביטחונית מרשימה, והן אימפריה לחינוך, תרבות וספורט, תוך תקיעת יתד בכדורעף האירופי, כשדגלי העיר והמדינה התנוססו מעל לראש התורן בארץ ובעולם, והביאו כבוד רב לעיר כפר סבא בה נולד. נזכור אותך לעולם, אחינו, גרי אברמוביץ'.